אנחנו בעזרת השם היום נמצאים בפרק בעוד חפתת בספר שערי העבודה לרבנו יונה גירונדי, אחד מגדולי הראשונים, בעל ספר שערי תשובה, אחד הפוסקים הענקים שקמו לעם ישראל, מי שלא יודע על מי אני מדבר, ורבותיי, עליהם נאמר ראשונים כמלאכים. אז הוא כותב רבנו יונה, אבל צריך להישמר נפשו מאוד מן המותרות, שאם יותיר בהם פיגול יהיה לא ירצה. כמו שאמרנו בעניין השיעור, שאם ירבה ממנו בעיסה, יפסיד אותה. צריך. הרי אפשר לעשות את העיסה בלי שמרים. היום זה נקרא שמרים, פעם זה היה שיעור. מי שלא יודע מה זה שיעור, אז לא היה להם שמרים. יש הרבה אנשים שואלים, הרב, שמרים בפסח זה חמץ? רוצים לשרוף את זה. לא. שמרים זה חיידקים. אין לזה שום קשר לחמץ. זה חיידקים שפשוט הם מכונסים, שמים אותם בתוך הבצק, הם משתוללים והם גורמים לעיסה לתפוח. כן, זה תפיחה של הבצק. פעם לא היה איזה. מה היו עושים? היו לוקחים את הבצק, שמים אותו בצק ונותנים לו להסריח. הבצק הזה שמסריח, כשאני לוקח אותו, אני שם אותו בתוך בצק אחר, הוא כולו מלא חיידקים וגורם לבצק האחר לתפוח. זה מה שנקרא שיעור. כן, שזה תראו גם במשנה מסכת ביצה. בית שמאי אומרים שיעור בכזית וחמץ בככותבת. בית הלל אומרים זה בזה בכזית. מה נהיה? גם זה השתגע? זה בזה בכזית. אז השיעור הוא יותר חימוצו קשה. כן? על כל פנים, זה העניין. גם תראו, אם אדם לוקח, הכל זה מורכבות של חיידקים. רק תראו את הפליאה של הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד. יודעים, בלי חיידקים אנחנו לא חיים. אדם שבתוך בית תל שלנו יש חיידקים. אנשים לוקחים אנטיביוטיקה. אנטיביוטיקה זה רעל לכל דבר. אין מה לעשות, יש מצבים שחייבים אנטיביוטיקה, ויש כאלה מערים כל דבר דוחפים אנטיביוטיקה, וזה גרוע מאוד. אנטיביוטיקה, מה זה? זה פצצת אטום. היא הורגת, היא נכנסת, זה כמו מלאך המוות. לא מבחין בין רעים וצדיקים לרשעים, הוא מחלה את הכל. אנטיביוטיקה הורגת חיידקים, והיא הורגת גם חיידקים הטובים שבבטן, שזה היום בתקופות הללו, הגיעו למודעות של להחזיר את החיידקים הללו, ולוקחים פרוביוטיקה בזמן שלוקחים אנטיביוטיקה, שזה למעשה, תראו, כדור, כתוב על כל כדור, 5 מיליארד חיידקים. מה? בכדור אחד. אתה צריך לקחת כמה וכמה כאלה להחזיר. תראו לכם כמה מיליארדים שחיידקים בבטן מסייעים לעיכול שלנו, בלעדיהם האדם לא יכול לחיות. בתוך היוגורט, אנשים לא יודעים, יוגורט הוא מאוד בריא, כי ביוגורט יש חיידקים כאלה שנקרא חיידקי ביו. אלה חיידקים העוזרים ומסייעים לעיכול. בפרט שאנחנו אוכלים בשר, בשר חייב הרבה חיידקים לפירוק שלו. מי מסייע לנו? יש לנו בפנים את המשרתים הקטנים האלה, ששלחנו את המקדוש ברוך הוא לתוך הבטן שלך. הם עובדים שם ללא לאות. אז היוגורט גם כן, אם תיקח קצת יוגורט, שים אותו בכוס, תשים עליו חלב, תמתין 24 שעות, יש לך עוד יוגורט. מהיוגורט הזה תשים בעוד כוס, שים עליו חלב, תחכה 24 שעות, יש לך עוד יוגורט. שכאלה לא קונים יוגורט, עשו פעם אחת וזהו, יש לו לזמן. אבל על כל פנים זה פילי הבורא, זה החיידקים הללו, הם משתוללים והם גורמים להחמצה והכל מתחיל לעבוד כמו שצריך. מה שאני רוצה לומר זה, מה שאני רוצה לומר, אני לא יודע להגיד כלום. מה שאומר רבנו יונה לנו ככה, השיעור הזה, השמרים של היום, הוא טוב, אבל מיעוטו יפה ורובו קשה. הגמרא אומרת, 3 דברים, מיעוטן יפה ורובן קשה. ואלו הן, שיעור, מלח וסרבנות. כן? מי שרוצה לעשות לו סימן, אז זה שמס. אני לא יודע מה זה שמס, אבל זה שמס. אז זה השיעור, מלח וסרבנות, השיעור. זה מה שאמרנו, אם תשים הרבה הוא יחמיץ את העיסה, יקלקל אותה, זה כבר לא טוב. שמים מעט, הוא גורם להתפחה, שמת הרבה, הרסת את העיסה. מלח, גם כן, שים קצת מלח, נהיה טעים. שמת הרבה, קדחת את התבשיל, עשית. סרבנות, גם כן, סרבנות זה לסרב. הגמרא אומרת, איפה הגמרא הביאה את זה? מסכת ברכות. הגמרא מדברת שם על עניין שבן אדם שאומרים אותו, חבוד, חזן, תעלה. אז אם הוא חזן קבוע, עולה מיד, אפילו לא צריכים להגיד לו, מותר לו, ככה מרן פסק להלכה בשולחן ערוך. אבל אם הוא חזן לא קבוע, פעם זה, פעם זה, אז אומרת הגמרא, פעם ראשונה, מסרב. פעם שנייה, מהבהב. מראה עצמו כאילו הוא מוכן. פעם שלישית, עולה. וכאן למדו הלכות רמזורים. אדום, צהוב, ירוק. הכל מהגמרא, גם זה למדו מהגמרא. הכל מאצלנו. על כל פנים, זה צריכים לדעת, שאם הוא חזן קבוע, אין בעיה. ואם מי שאומר לו לעלות, זה אדם גדול, זה רב, גם לא מסרב. כן מסרבים לגדול. אבל על כל פנים צריכים לדעת שהסירוב הוא יפה. האדם מציע לך לאכול. אתה רוצה לאכול? כן. בטטה. אין, לא רעב, וזה לא רעב, יכול לאכול אותך גם. אבל לא נעים לו. נו. אולי משהו קטן.
אתה תאכל? טוב, נו. אחרי זה משהו קטן, אתה רואה, בוא נעים זה הקטן שלו, אוי ואבוי, היה אוכל אותי עוד מעט. אבל זה ככה, זה דרך ארץ. אדם בא, כתוב בהלכה, מותר לאדם לומר לבעל הבית, אני צמא, תן לי לשתות. זה מותר. תן לי לאכול, אסור. זה חוסר דרך ארץ. לבקש שתייה, אין בושה. זה ראיתי גם כן, המדרש אומר, בתלחומה, אומר המדרש, התורה נמשלה למים, מאוד כל צמא לחול המים. אומר, תראה, מים זה דבר שלא צריך להתבייש לבקש אותם. אדם צמא. אלא, אני צמא, תן לי לשתות. אנשים מבינים שזה חיי נפש. לא כמו שיש כאלה, זה חיי נפש, יש כאלה עם חולי נפש. פעם הייתי עובד גנן. אני לא מאמין שזה מזרע ישראל. אני לא מאמין. זה גמרא. גמרא אומרת, כל שמי שאין בו שלושה בנידות הללו, ברישן הרחמן גומל חסד, זה לא יהודי. יום אחד הייתי עובד גינון, באיזה בניין, אז הייתי עובד גנן. עבודה בגננות, בגשם, בשמש, בקיץ, זה קופח. והייתי תקוע שם בלי שתייה. אז מה יותר פשוט מלעלות למעלה? גברת, אני צמא, אפשר מים? היא אומרת לי, אני לא עבד, תעלה למעלה. מה? אללה יבוא אליי אינדיאני, ערבי, שד יבוא, יגיד, תן מים, אני אתן לו מים. אז זה לא נורמלי, זה מטורף, אנשים גאים. ואתה הולך לאור, אומר לך, רגע, קח קולה, קח. בואו ראה מה בין חמי לבין בני לבין חמיד, תסתכל. מטורף. ועל כל פנים, מים, אין מה להתבייש. אומר המדרש, התורה נמשלה למים, מים, תורה לא מבקשים, מתביישים לבקש. אני רוצה ללמוד תורה. אני רוצה ללמוד תורה, תלמד אותי. וזה, רבותיי, אחד הדברים הנצרכים ביותר לאדם. מים. יש, גם מביא בספר חובות הלבבות, רבנו בחייה. אומר, תראה, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, איך סידר את העולם. מה שהכי נצרך לאדם, יש לו את זה כל הזמן. מה זה? אוויר. חמצן יש בכל מקום. צריך עולם סודר. מה שפחות נצרך מהאוויר זה מים. גם מצוי, אבל פחות מהאוויר צריך למצוא אותו יותר. אוכל שפחות חשוב לאדם, צריך עוד יותר לרדוף אחריו. משהו שבכלל לא כל כך צריך, שזה מותרות. זהב וכסף צריך ללכת ולחפש, אם תבקשי נקה כסף וחמתמונים, ללכת לצלול במעמקי הים, להוציא פנינים, ללכת למכרות ולהוציא זהב. וואו, זה כבר עבודה. אז איך הקדוש ברוך הוא סידר את העולם? מה שנצרך, יש. רבותיי, צריכים לדעת שאנחנו מתעסקים בעולם הזה, אז יש מותרות. ההכרח לא ישובח. ולא יגונה. זה דברים שמוכרח. תחיה, תהנה, תאכל, תשתה, הכל בסדר. אבל איפה אני שם את הדגש? איפה אני שם את הדגש? מהי מטרת העולם? יש אנשים שמטרת חייהם היא כסף. מטרת חייהם היא עוד קריירה, עוד איזה משהו בחיים שלהם שיקבלו איזה תוספת של קידום בעבודה, רכב צמוד, ולאט לאט להגיע להיות המנכ״ל, ומי יודע לאן יעלו אותו, וזה עושה לו טוב. אנשים כל הזמן רוצים להתקדם. יש אנשים שלהם כסף. הוא אומר, אני הולך ללימודים, אני רוצה להתקדם. מה תתקדם? מה אתה רוצה מהחיים שלך? אתה יודע מה אתה רוצה מעצמך? לאן תלך? הלו, יגיע גיל 60-70, נגמר הסרט שלך, אתה לא מבין. זהו. אין לך כבר מה, כל התאוות נגמרות. איך אמר יפתח הגלעדי לדוד המלך? מה, אני כבר זקן, מה אתה רוצה להביא אותי שני בבית שלך? אני טעם אוכל, יש לי טעם בפה, גם זה הלך. מה, ישמע בכל שרים ושרות? גם זקן, לא מה. נהיה כולו בטטה כבר, אין כזה אני מי לדבר, כאילו. אני אומר, אתה מסתכל על אנשים ברחוב, כואב הלב, אני אומר לכם, כואב הלב. מגיעים לגיל שכבר אין להם מה לעשות. בוא הנה, אתה רואה את הרב גדולי עולם, צדיקים. היית רואה את מרן הרב עובדיה, את הרב אלישיב, את הרב שלמה זלמן נויר בחנה עם השלום, הרב שטיינמן, אנשים שהגיעו לגיל 110, 112, הרב כדור, יש כאלה אומרים, היה בגיל 128, יש מחלוקת, בין 118 ו-128. צלול כמו יין. חי בתוך עולם הקבלה. פילי פילאות. איך תראה אנשים, איזה 80, תראה אנשים, איזה 120, תראה אנשים ברחוב בגיל 60 כבר, הוא לא יודע איפה הוא גר. מאבד את הצפון שלו. מרן אומרת, בואו ראה. זקנת תלמידי חכמים כל זמן שמזדקנים, דעתם מתווספת עליהם. שנאמר, עוד יוניבון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו. אבל זקני עמי הארצות כל זמן שמזדקנים, דעתם מתפשת עליהם. זקני דבעתה. מאבדים את השכל שלהם. וזה ממש ככה, אתה רואה את זה. אלה כל הזמן עסוקים, ואלה אין להם מה לעשות עם היום. הוא קם בבוקר בסדר, אבל מה עושים עם היום הזה? מה עושים? אני דיברתי עם זקנים, היו אומרים לי. מה איתך? וואלה, מחכה למלאך שיבוא. ככה מדברים איתי, אנשים בבית אבות.
חכה למלך שיהיה פה, שיגל אותו, שיקח אותו כבר. מה יש לעשות במה הזה? צדיקים חכים שישים ייתן לבק עוד יום אחד, שילמדו עוד יום אחד תורה. וזה מה שמובא גם כן במדרש. כשהיו 10 הרוגי מלכות, אז הנבל הזה עם מח שמו הקיסר שהרג אותם, אז הוא ניגש, כמדומני זה היה רבי ישמעאל כהן גדול, כתוב שהיה בגיל 120. אז הוא רצה להרוג אותו ביום שישי. אז הוא אמר לו, תעשה לי טובה, אתה יכול להרוג שיהרוג אותו ביום ראשון? הוא יודע מה. אז הוא אומר לו, לא, סליחה, הוא אומר, צריך להרוג אותו בלילה, אמרת, שיהרוג אותו מחר בבוקר. אמר לו, למה? הוא אומר, תראה, יש מצוות קריאת שמע מחר בבוקר שאני אספיק אותה. אז הוא אומר לו, תגיד לי, מה? אתם עוד מאמינים בו? אומר לו, עוד? מה זאת אומרת עוד? למה, עזבנו אותו לרגע? אבל אני הולך להרוג אותך. אתה הורג? הוא צוחק. אתה? מי אתה בכלל? אתה לא הורג. הוא אומר לו, אם הגיע שהבן אדם צריך למות, אם זה לא אתה, יבוא דוב, יבוא אריה, יבוא נחש. אתה כמו דוב, כמו אריה, כמו נחש, אולי כמו חיידק. מי אתה? הוא הקטין את הגוי מכזה, כזה קטן. אפס, לא פס, לכלום. ורבותיי, זה מטורף. הגויים לא יכלו לבלוע את הגלולה הזאת. זה העם שאף אחד לא יוכל לשבור אותו. הם יראו לכולם שהם כאלה קטנים. יש רק אחד, אין כאלוהינו. זהו זה. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, כשעם ישראל היו בדורו של המן, בימים ההם בזמן הזה, מה שנקרא. המציאות נראית כחסרת סיכוי לחלוטין. יש חתימה של המלך, כתב השיר, כתב המלך, וכתב בטבעת המלך, אין להשיב. נגמר. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. מרדכי היהודי. צדיקים הם למטה, בראשם מגיע השמיימה. והוא העיר את כל הצדיקים, אומר המדרש, אברהם, יצחק, יעקב, כולם, אף אחד לא הצליח. שום דבר. עד שקרא לאליהו הנביא. האבות העירו את אליהו הנביא, אז אמר להם, יש מישהו למטה שיהיה איתי? אמרו לו, כן, יש את מרדכי היהודי. אמר להם, אני והוא ביחד. אמר שיבדוק מה הגזירה, האם היא ביתית או בדם. אם הגזירה חתומה ביתית, אפשר לבטל. ואם זה בדם, אז אפשר לבטל. אז הוא אמר, יכתב לאבדם. לאבדם, אומרים חז"ל, לא בדם. לא כתוב בדם. העתיד, יש לנו עבודה. רבותיי, מרדכי מלמטה ואליהו מלמעלה וכולם ביחד, רבותיי, ומה מרדכי עושה? לא יכרע ולא ישתחווה. ממשיך במרד המוחלט שלו. ודרך אגב, מי שלא יודע, אותו המן זה לא סיפור של רגע. אותו המן, הרי המלך מינה אותו, הוא ומרדכי היו אצלו בשרי צבא. הוא שלח אותם פעם לעשות איזה מלחמה, והוא נתן להם תחמושת וציוד של אוכל לחיילים וכו'. מרדכי עם הגדוד שלו, והמן, הדרוב הזה עם הגדוד שלו. עכשיו, אתם יודעים, המן, מה זה המן? המן מן התורה מנין, המן הזה, העץ הזה אשר ציוויתיך לבלתי יכול ממנו אכלת. מה קשור המן להאמין? מה זה, רק מילים? המן, אמין? מה קשור המן להאמין העץ הזה לאדם הראשון? אלא כמו האדם הראשון, כל מה שהיה בעולם יכל לאכול. אתם יודעים כמה אילנות של גן עדן היה בלי סוף? עץ אחד על תוכן. ודווקא זה הציק לו. אני רוצה את העץ הזה. דווקא זה הפריע להם. גם המן. כולם משתחווים לו. מיליונים של פרסים עם שטיחים על הרצפה. וואלה, אחד לא משתחווה, דתי אחד. בטל ב-60, במיליון, במיליארדים. מה אומר המן, החמור הזה? וכל זה... זה שהמלך נישאו וסגיסם את כיסאו מעל כל השרים, כולם משתחווים, איננו שווה לי. מה? כל העת שאני רואה את מרדכי יהודי יושב בשער המלך, שלא יכרע ולא ישתחווה, אני... זה לא שווה כלום. ככה זה עובד. הוא מרגיש שאין לו כלום. המן זה המוח שלו. הרשעים, יש לו מנה רוצה 200. יש לו 200 רוצה 400. אתם יודעים, רבי אלימלך מליזנסק, עליו השלום, ענק שבענקים, האחים הקדושים, רבי אלימלך, רבי זושה, אי אפשר לתאר באנשים האלה. איזה גלויות היו עורכים, איזה... אתם יודעים, פעם היו הולכים, עושים גלות, עושים גלות, על מה עושים גלות? על העבירות שלהם. אני קונה את העבירות שלהם. קונה אותם בכסף. כמה יגידו, אני קונה. אז הם היו בגלויות, כל פעם עושים גלות, מפה לשם, עוברים ממקום למקום. אז פעם הם נכנסו לאיזה, לא היה להם איפה לישון. אז בגלות אתה לא... אתה זורק נזרק איפה שבא. אז הם נכנסו לאיזה, היה איזה מקום, לא ידעו מה זה, שכבו שם. בסוף זה היה בית מרזח של שיכורים, בדרובים. אז איך שהם נכנסו שם, האלה שחושבים על הרצפה,
ואלה עושים הקפות, שתו יין, והתחילו להסתובב, או שענה, או שענה, מסתובבים, עכשיו שהם מסתובבים, כל אחד, שהיה עובר, היה שוכב שם, לא זוכר מי היה אחד מהשניים, במלך רבי זושה, רבי זושה כמדומן היה שוכב, וכל אחד שעובר, בום, נותן לו בעיטה. עכשיו רבי מלך מלפניו, אז בואו לא בועטים, כי הוא על הדרך שלהם. כל אחד עובר, בום, בעיטה. אז רבי מלך אומר לרבי זושה, לא, רבי זושה, זה לא פייר. רק אתה מקבל בעיטות, מה איתי? אבל אני צריך כפרת עוונות, מה, מה, רק אתה? אמר, טוב, בוא נחליף מקום, החליפו מקום, פתאום השוכרים עצרו. זה לא פייר שכל הזמן בועטים בזה, בוא נבעט בשני. אמר לו, אתה רואה, אתה לא צריך בעיטות. ששש, אני צריך. איש יותר. אז רבי זה, רבי מלך מזנסק אומר, חז"ל אומרים, יש לו מנה, רוצה 200. יש לו 200, רוצה 400. זאת אומרת שהאדם, כמה שיקח מהעולם הזה, הוא נהיה יותר רעב. אז הגאון מווילנה ממשיל את זה לאדם צמא ששותה מים מלוחים. מה, הוא נהיה, זה מרווה אותו? הוא נהיה יותר צמא. ככה העולם הזה, מה שלא תיקח, תהיה יותר צמא. אוקיי. אז מצד אחד כתוב, שואל רבי אלימלך, מי זה, יש לו מנה רוצה 200. מצד שני כתוב, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. זאת אומרת שהוא לא מת, אפילו עם חצי תאווה. הוא אומר, רגע, אם יש לו מנה, הוא רוצה 200. זאת אומרת, יש לו חצי תאווה, אין לו חצי תאווה. חצי יש לו. מנה זה 100. 200, יש לו 200, רוצה 400. אז יש לו 200, רוצה 400. כמה חסר לו? חצי. אז למה אתה אומר, אין אדם מת וחצי תאווה בידו בידו? הנה, יש לו חצי תאווה. אומר רבי מלך, זה אתה לא הבנת. יש לו מנה, רוצה 200, רוצה עוד 200, אז אין לו אפילו חצי. לא שיש לו רוצה 200, לא! הוא רוצה עוד 200! זה לא נגמר. יש לי 100, אני צריך עוד 200. יש לו 200, רוצה 400, רוצה עוד 400. יש לו 400, רוצה עוד 800. לא, זה לא נגמר פה. זאת אומרת, זה לא נעצר. זה לא נעצר, שאף אחד לא ידמיין. תראו, אני עוד פעם חוזר ואומר לכם. אתם מכירים את פוטין? פוטין. זה לא ראש עיריית פתח תקווה רמי גרינברג, שהוא שולט, אני יודע, על איזה 18 בתים. רבותיי, זה בן אדם, זה גם לא מדינת ישראל, שם זה לא רחוב אפילו. פה כל המדינה שלנו, כמה גודל שלה? כמה הגודל של כל המדינה הזאת? 40,000 קילומטר. רבותיי, תחשבו, רוסיה 17.5 מיליון קילומטר. שמעתם מה אמרתי לכם? 17.5 מיליון. כמה פעמים ארץ ישראל בפנים? שים, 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 כמה שאתה רוצה, שים, שים. שים, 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 זה לא יגמר. והוא, כל זה איננו שובל, הוא צריך לשלוט עכשיו על אוקראינה. למה זה מקום רוחני, הוא אומר. הוא נהיה רוחני, החורני הזה. הוא מקבל רוחניות, איזה רוחני? כל זה איננו שובל, רבותיי, זה לא נגמר. התאוות לא נגמרות. זה לא נצר באף מקום, וזה הופך אדם לא להיות שמח. אנחנו מדברים על שמחה בפורים. אדם אף פעם לא שמח. כי הוא אף פעם לא מתרכז במה שיש לו, תמיד מתרכז במה שאין לו, מתרכז שמה. תעצור פה, רגע, רגע, מה יש לך עכשיו? למה אתה לא שמח במה שיש לך? למה אתה לא מרוצה? אתה יודע כמה אנשים רוצים להתחלף איתנו עכשיו? תאר לעצמך עכשיו אחד נמצא באוקראינה כבר שבועיים בלי מים ובלי אוכל. הנה, שיהיה בריא רויש, נכון? סיפרת לי שיש לך חברים שם ששוחים בתוך כסף ואמרו לך, תארגן לנו בקבוק מים? בקבוק מים, כמה אנשים מוכנים שלנו עכשיו? יש לכם בעיה עכשיו לגשת לכולה לקחת גוס מים, אתם כאילו אומרים, וואו, יש לי מים? לא מעריכים, למה? כי לא חסר. מתי מעריכים חס ושלום ברמינן שחסר? איך אמר אותו גדול? אתה יודע למה אתה רואה מהעין? העין שלנו גדולה. מאיפה אנחנו רואים? מהאישון הקטן. למה לא רואים מהלבן הגדול? אז הוא אמר, האישון הוא שחור, והלבן הוא לבן גדול. אמר, אתה לא רואה כמה לבן לך עד ששחור לך. אף אחד לא יודע להעריך את מה שיש לו. מי מעריך בריאות? ברמינן, מי שחולה. מי מעריך חיים? מי שהולך למות. אבל מי שחי? אני חי. בוא'נה, אתה חי. אתה יודע. כאילו יספרו לו בדיחה. בוא'נה, אתה חי. מה הזמן? מה הזמן? יש אנשים הולכים למות. יש אנשים הולכים למות. יש אנשים שאומרים בבוקר כמה בריאים, הכל היה בסדר, הלך לרופא, רופא מטומטם. אבל אדוני, אתה יודע שאתה... אני מה? יש סוס. אומר לו, כן, סוס שהולך למות. יש לך 10 ימים. יש לך מחלה נדירה בדם. קודם כל הרופא הזה, הרופאים האלה שמדברים ככה, תראו לכם, הם פושעים. אני אגיד לכם למה. גם אם אדם יהיה חולה בר מינן, ברגע שהוא קיבל ידיעה כזאת, גם אם אני אקח בן אדם בריא עכשיו, אני אשקר אותו ואני אומר לו את זה, הוא ימות. רק מהפחד. אפשר להבין מה זה. היום את השטות של הרופאים. הזכות של החולה לדעת. מה אתה מספר לו את זה? שמה אתה מספר לו את זה?
מילא הוא מסתיר את זה, והוא רוצה, אני יודע מה, בשביל רפואי וענייני, הוא רוצה לדבר עם מישהו, המשפחה ושקט. מה מפיל עליו? תשמע, אני לא יודע איך להגיד לך את זה, בשביל מה? מישהו פה לפני שבועיים סיפר לי. הוא סיפר לי שחמיב בר מינן היה חולה, 5 שנים היה לו את המחלה בר מינן, אין מקום אפשרי בגוף שזה לא היה לו. בעצמות, שלא נדע. והוא חי עם זה 5 שנים רגיל, דפקד רגיל, אומר יום אחד. הוא הלך לרופא, והרופא בדק אותו, אמר לו, תשמע, עכשיו זה בכבד, אתה גמור. הוא אומר, איכשהו אמר לו את המילים האלה. הבן אדם הגיע, מה הייתה דאוך כך? אחרי שבועיים הוא נפטר. למה? הרופא אמר לו שהוא ימות. האדם חי לפי אותו חליל שמזמר לו באוזניים שלו. זה הקצב שנותן לו את הקצב. מה נותן לו את הקצב? מה אמרו? שזה המעלה של ביקור חולים היא גם גדולה מאוד. שאדם מעודד ונופח תקווה באותו חולה. זה דבר גדול. הרמב״ם אומר על הפסוק, רוח איש יכלכל מחלהו. אומר הרמב״ם, 2 חולים. 2, אותו מחלה. זה יושב פה, וזה במיטה הימנית, זה במיטה השמאלית. זה גופו חסון, סוס, חסון כאלונים. אתה רואה בן אדם, אתה רואה עץ ערז. ועל ידו אתה רואה אחד, אתה עושה פו, הוא עף מהמיטה. כמו עלה נידף. והרמב״ם, אבל זה החזק הגדול, הנפש שלו מאוד חלשה, הוא פחדן. והשני אמנם גוף קטן, אבל נפש לא מפחד מכלום. אומר הרמב״ם, דע לך, זה שגופו חסון ימות לפני השני שגופו חלש. כי הנפש מחלקלת את הגוף, שנאמר, רוח איש יכלכל מחלהו. אם אני הולך ואני מעודד בן אדם, אני נותן לו כוח לנסוק, אני נותן לו כוח לעלות, לעלות למעלה. אז כל הצרות של האדם, רבותיי, מתחילות מהדאגות שלו ומחשבות. דאגות זה חוסר אמונה וביטחון במי שאמר והיה עולם. אתה לא שמח מה שנתנו לך, אתה לא מאמין במה שנתנו לך. למה לשני יש את זה ולמה? למה? באמת למה? אני אמרתי, תראה כמה האדם הוא טיפש. יש אנשים שואלים שאלה. תגיד לי, וואלה, אם באמת זה נכון מה שאתה אומר, שהקדוש ברוך הוא שופט אמת והכל אמת, אז איך זה יכול להיות שוואלה, אני צדיק? זה כבר מראה שאתה צדיק. אני צדיק. וואלה, הוא פחות צדיק ממני, ותראה כמה כסף יש לו ולי. למה, למה? איך, איך, איך? קודם כל, תשובה אחת אני אעיר. מה אתה יודע, חשבונות שמיים, גלגול שעבר מה היה? אולי הקדוש ברוך הוא משלם לו את זה עכשיו את שכרו של עולם הבא ומעביד אותו? כמו שכתוב, אתה משלם מסולב את פניו להעבידו, לאחר הסולב של פניו לשלם לו, מה אתה מבין מהחיים שלך? דבר שני, שאל לך שאלה אחרת. יש אחד הרבה יותר צדיק ממך ואתה תודה על זה, ועכשיו הוא נמצא במחלקה שהוא הולך למות. אולי תשאל גם ככה, למה אתה לא חולה כמו? שתוק! מה ככה? שמן שאלות, אה? זה מובן מאליו. לא, אני, אל תגיד ככה, שתוק, עשו, תפתח פה, שמירחיים עליך. מה ככה נבלת? כי פתאום כן זה בסדר, מה שמסתדר לך, נכון? אז למה השאלות האלה? השאלות האלה, רבותיי, לא מתחילות ולא עולות. אף אחד מאיתנו לא בא לבית להחליט מה קורה כאן בעולם הזה. אף אחד לא יודע כלום, ואף אחד לא יודע מה טוב לו, אף אחד לא יודע... ממש, אנחנו ריקים מהבנה. מרדכי בוטח בקדוש ברוך הוא בכל דרך. המן בוטח בעצמו. למי יחפות שמח לעשות יקר יותר ממני? אחשוורוש בוטח בעצמו. מה? בהראותו את עושר כבוד מלכותו ותיקח גפר גדולתו עמים רבים. אני ואפסיון, שתקלו מי אני. להראות העמים והשרים את יופיה. תראו איזה אישה יש לי. אני ואשתי בני אלמלת. אנחנו מיוחדים. אנחנו הגדולים. המולך מעודו ועד כוש. למה לא כתוב שם מלך? המולך! אני המולך. אני המלך. אני המוציא. אני המביא. המולך. בהידיעה. אני. אני ואפסיון. כולם אפס. זה אחשוורוש. זה המן. זה כל הרשעים האלה. לא נשאר מהם כלום. אבק אפילו לא. מרדכי והאמן נמצאים במלחמה. לאמן אין מחר. יש את הרגע ליהנות. אז מה הוא נושא עם החיילים שלו? כל יום עושים שתה. מוצאים בקבוקי ערק, שותים, גומרים את כל האוכל. אחרי שבועיים אין להם אוכל. למי הולכים כמובן? לחרדי. החרדים יש להם מלאכות, מותר לאכול, אסור לאכול, תשיר, סעודה שלישית, סעודה. הכל מסודר. הולכים קונים בבני ברק, רגע, גמר לה, בחנות הזאת זה 4.60, שם זה 4.40, הולך לך. זה חרדי, מה לעשות? שלום מרדכי, כן אדוני, אני כבר יודע גם למה באת, בטח טחנתם את כל האוכל, ראיתי את החנגות שלכם, אה? לא חשבתם שיש מחר, אה? וואלה, מרדכי, תביא לי, אני אביא לך, מה שאני אביא לך?
אמרנו לו, תביא לי, הצבא שלי אמרו לי, אם לא מביא להם אוכל, הם הורגים אותי. תביא לי לאכול. לא, תגיד לי. אתה יודע שאצלנו הדתיים לא נותנים כלום בחינם. עלייה לתורה עולה כסף. אתה רוצה לעשות וזאת התורה, לוקחים לך 20 כסף גם. הכל כסף. יש לך מה לשלם? וואלה, אין לי. באמא שלי אין לי פה, אני אביא לך בבית. אין, אני לא מאמין לך. PMD באר שבע, מילה ממין שעה, כך הלך לעזאזל. וואלה, מה אתה רוצה שאני אתן לך? אני העבד שלך. אני שומע אותך. רגע, אז תביא דף שנכתוב. אין לי דף. אנחנו יכולים לכתוב את זה על הרגל שלך. נחרות על הרגל שלך, שאתה מתחייב, עושה לך קעקוע, שאתה עבד שלי. וואלה, תכתוב! חרט לו על הרגל שלו, מרדכי. אני אמן בן עמדת האגגי, לא אני חס ושלום, עם מחשמו, שהוא בן עמדת האגגי, עבד למרדכי. בסדר? יאללה, נתן לו אוכל, מכר את עצמו בטולמה. טולמה זה לחם. בקיצור, רבותיי, מגיע היום, אמן יוצא החוצה, כולם עומדים, שתעבים. מסתכל מרדכי, כאילו, מה איתך? אז הוא עושה לו ככה. מסתכל מה כתוב לך על הרגל, אהבן. מה שקנה עבד, קנה רבו טיפש, תיזהר שאני לא אקח גם את הבית. סע, סע. שזה אמר אמן, וכל זה איננו שווה לי. כל זה שלו, מה שקנה עבד, קנה רבו. או בשביל זה לא הולך לים, מסכן, היה הולך עם מכנסיים ארוכות לים. שלא יראו מה כתוב, אני תומתם. אתם מבינים מה שהולך? רבותיי, העולם הזה מתגלגל. העולם מסתובב. מי שמסתכל על המגילה, אתם יודעים איך נראה לו המגילה? המגילה נראית לו כמשהו שהוא... אתם יודעים כמה סיפורים של המגילה? זה 9 שנים לקח כל הסיפור. אתה קורא את זה ב-20 דקות. 9 שנים. מי שהיה קורא את המגילה אומר, מה הקשר כל המגילה הזאת ליהודים? אתם יודעים מתי רואים את הקשר? כשתקרא את כל הסיפור, שמתפסטרי על 10 שנים, 20 שנה. וואי, הנה באתי במגילת ספר, כתוב עליי, כל זה כתוב עליי, כל מה שאתה רואה זה עליי. תכניס את עצמך בפנים. תדע לך, ידידי, כל העולם נברא בשבילך, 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 בשבילי. כל העולם נכתב עליך. אמרתי לכם, מה כותב הרמב"ן? זה מפחיד. הרמב"ן כותב שבפרשת האזינו. זה נקראת השיר, שירת התורה. וענתה השירה הזאת בכם לעד. איזה שירה אומר רש"י? שירת האזינו. שירת האזינו, יש שם, הגמרא אומרת מסכת מגילה, שזה נקראת שירה שיש בה תוכחה גדולה וכללות גם כן. האזינו השמיים ואדברה ותשמע ארץ עם רפאי יערוף כמטר לקחי תיזל קטן עם רתי כשעירים על ידי שלח חרבים על עשב כשם אדוני יקרא וגודל אלינו עצור תמים פאולו. שימו לב את הפרשה הזאת של האזינו, מה זה אנחנו קוראים? מתי אנחנו קוראים האזינו? בליל תשעה באב, לפני תפילת ערבית, מה אומרים? האזינו השמיים ואדבר, ותשמע ארץ. למה אתה קורא את זה? שם כתוב את כל מה שקרה לנו. בנר רעב, הולכו מרשף, וכתב מרירי, בשן בהמות השלח בם, עם חמת זוחני עפר. זה בר מינן, אתם יודעים איזה רעב הולכו מרשף? זה בר מינן, השידה לדים הכי קשים שיש בעולם. רשף, כתב מרירי, בר מינן. כל זה כללות. אומר הרמב"ן, דע לך שירת האזינו, מכילה בתוכה את כל קורותיו של עם ישראל, מתחילת העולם ועד סופו, תקשיבו טוב, בשירת האזינו בלבד, לא בכל התורה, וכתוב שם על כל יהודי ויהודי מאיתנו, כל קורות חייו, בתוך פרשת האזינו. שמעתם? כל היהודים שנברו מהעולם ועד עולם, אתה מקיש קוד, ותן לך כל מה שיקרה אתכם מהתחלה ועד הסוף. כך אומר הרמב"ן. בא אליו תלמיד אחד ואמר לו, רבנו, הוא פרק עול. אמר לו, תגיד לי, אתה אומר הכל, שמעתי ממך אז שהייתי דתי, שהכל כתוב, איפה אני רמוז? אמר לו, אתה, קראו לו אבנר, אמר לו, אתה רמוז בפסוק, אמרתי, אפיהם אשביתה מאנוש זכרם. אמרתי, אפיהם אשביתה מאנוש זכרם. אפיהם. האות השלישית, א', נכון? אפיהם. א', פ', א', א', י', מ'. נכון? אף אהם. האות השלישית א'. באות, במילה השביטה, האות השלישית ב'. מאנוש האות השלישית נון, זכרם האות השלישית רש. אבנר, הנה השם שלך. אתה תמות מוות טרגי. אותו בן אדם היה, פרק עוד, יום אחד היה בים, היה לו שערה, ראו אותו איך הוא מתייסר בתוך המים ומת פיתת חנק. ככה. הרמב"ן, דע לך, כל אדם כתוב בתוך פרשת האזינו. הכל כתוב. זאת אומרת, בתורה שלנו, רבותיי, אין דבר שיכול להיעלם. אמרתי, הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי.
אנחנו צריכים לדעת שאותו אמן, אותו אחד שחושב אני ואני ואני, ואם יעלה, המדרש אומר, בתנחומה אומר המדרש, שאמן למד דומה? כתוב שהשם שם את כיסו מעל כל השרים, שם אותו גבוה. אז למה אמן דומה? אומר המדרש, מה היה חמור, החמור והסוס היו בתוך האסם. אוכלים קש, אוכלים תבן, ואתם יודעים, מה נותנים להם לאכול? תבן וקש וקצת מים מלוכלכים. וזה אחרי יום העבודה, שברו להם את העצמות, הסוס הלך עם העגלה, והחמור על הערים, ירד בקעות, שברו לו את העצמות, והוא מסכן, בא כולו שבור, וממתין ליום העבודה מחר בבוקר, באשכם בבוקר, הוא יצא עוד פעם לעבודה. הוא הביא לו קצת לאכול, ורואים את החזיר שם, חוץ מכבוד המקום, חזירה. כל הזמן מביאים לה לאכול. אז אומר החמור לסוס, תגיד לי, אחי, איפה הצדק בעולם? איפה הצדק? אנחנו עובדים כמו חמורים וסוסים. ותראה מה מביאים לנו קצת קש, זנבות של שיבולים עם קצת מים. ואללה, אין תפריט. כל הזמן אותו דבר. וזה תראה מה מביאים לו לחזיר הזה. מה חייס, מה אוכלת ותוך. כל פעם דבר, רק הפה שלו זז ויוצא לו ריר. מה זה? אמר לה, סוס לחמור, אתה חמור. שזה קורא לך חמור, אתה חמר. תמתין ותראה. אתה תראה שכל מה שנותנים לה לאכול, להשמין אותה, זה בשבישי, בסוף יחתכו לה את הגרון, ישימו את הבשר שלה על האש. והנה יום אחד באו, תפסו את החזיר הזה, תורידו לו את הגולגולת, ולקחו את הבשר שלו. אמר לו, אתה רואה? זה היה אמן. למה השם הביס אותו אבלה? היה שם כיסו מעל כל השרים, למה? בשביל לשחוט אותו בסוף. שהרבה אנשים רבותיים יעלה לשמיים סיוג, ללא לנצח יובד. הקדוש ברוך הוא יעביד אותו מנה. תמתין, אח שלי, אנחנו באמצע סרט. אתה באמצע, אל תקבע כבר את הסוף לפי מה שאתה רואה עכשיו. אתה לא מבין את התמונה. צריכים לדעת, רבותיי, מגילה, אסתר זה איגרת. צריך לדעת שאיגרת צריך לקרוא את הסוף כדי להבין את הכל. החיים שלנו הם מגילה. מגילת ספר כתוב עליי. אתה רוצה באמצע סרט להבין את סוף הסרט, לא תבין אותו לעולם. תנסה להבין דבר אחד. העולם הזה שהאדם נברא בו זה לא כדי לאכול עוד חתיכת מהעץ הזה או מהעץ ההוא ולקבל עוד כיסא ועוד דרגה. אח שלי, מכל זה לא נשאר שום דבר. יש דבר אחד שאתה צריך לדאוג לו ולחיות אותו. זה דבקות בקדוש ברוך הוא. דבקות באמונה, אהבת חברים, דיבוק חברים. וזה מהדברים הקשים. כי חברה מטבעה, פעם זה עשה לך קטע ופעם החוכמה שלך היא ללמוד להיות כמו הבורא. ואתה לא עשית לקדוש ברוך הוא קטע. עשית לו הרבה קטעים. אין יום בלי קטע, אין רגע בלי קטע. אין רגע ולא פגע. איך שאל הכוזרי שם, שאל את רבי יהודה הלוי, שאל אותו, תגיד לי, מה זה עם ישראל במדבר? כל רגע חטאו פה, חטאו במי מריבה, חטאו בקודת קורח, חטאו במרגלים. מה זה? מה זה? דור דעה. חבר'ה, אמר לו הכוזרי, תראה, אתה קורא את זה במגילה, מהר, אז אתה אומר, וואו, וואו, כמה חטאו. כמה חטאו? וינסו אותי זה 10 פעמים. ב-40 שנה חטאו 10 עוונות. אומר לו, אתה ב-10 דקות עושה 40 עברות. הם עשו ב-40 שנה 10 עבירות, אתה ב-40 דקות עושה, ב-10 דקות עושה 40 עבירות. זה ההבדל. מה אתה קורא את זה ככה? 40 שנה, היה לקוח 10. זה הכל. זה דור דעה. רבותיי, אדם יכול לחתור, אדם יכול ליפול. אם אתה חוטא כלפי הבורא, תנסה להבין גם את החבר שלך שלפעמים טעה. אתם יודעים, אני אומר, הרי אמן הרשע, הגמרא אומרת, אף אחד בעולם לא יודע לספר לשון הרע כמו אמן. לדי ידע לספר לשון הרע כאמן. אין אחד כמו. הוא בא לחשבירוש, מה אומר לו? שנם אחד, פוסר ומפורד. וידעתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחה עם המלך טוב, וכתב לאבדה. מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, אדוני המלך, תדע לך, העם הזה, אצלהם יש להם כל יום, הם לא משלמים מיסים, הם לא הולכים לצבא, הם לא משרתים את המדינה. אתה אומר לו, בוא תעבוד ממך, שי פאי, שבת היום, פסח היום. שי פאי, תירוצים יש להם. יש להם כל הזמן חגים, יש להם אנשים משונים. אין המלך שווה להניח, אין המלך תקבל להניח. הוא אומר לו, אדוני, ועוד יותר, העם הזה, אם ייפול להם זבוב לתוך היין, או אפילו עכבר, יוציאו את העכבר מהזנב, יזרקו אותו וישתו את היין. אבל אם אתה, אדוני המלך, תיגע ביין. היין יהיה עיניים נסך, ואסור לשתות את זה. אתה יותר גרוע מעכבר וזבוב.
אלוף העולם. הוא יודע לדבר. הוא יודע לספר למה הסיפורים. מה הוא אומר? שניים אחד מפוזר ומפורד. מפוזר ומפורד. הם גם מפוזרים וגם מפורדים ביניהם, אין ביניהם אחדות. זה הלשון הרע של המן. מה אנחנו מצויים לעשות בפורים? ללכת נגד כל מה שהמן אמר. הוא אמר מפוזר ומפורד, אנחנו עושים מציאה אחדות. מה עושים? דואגים לעניים. שלוח מנות יש לרעו, מתנות לאביונים. אנחנו מופחדים. שילחו מנות להן נכון, לא. תן משלוח מנות. אולי הבן אדם הזה מתבייש להשיט יד, ואז יותן את זה בדרך שכבוד מנה, זה יוכל לאכול. היותן לעני שיהיה לו גם כן איך לשמח ביחד איתנו. זה השלמות. אני תמיד אומר, רבותיי, לצערנו, היום בימינו, המשלוח מנות הפך לפעמים להיות תחרות. במקום להשיג את התוצאה הטובה, משיגים תוצאה הפוכה. אנשים שולחים משלוח מנות למי? לחברים. שולחים לחברים. עכשיו, זה נהיה היום, כשאתה שולח משלוח מנות, צריך להיות one way ticket. אתה שולח לו וזהו. בוא נראה מה הוא יחזיר לי, הקמצן הזה. עכשיו הוא מחזיר לו? ל-30 שקל אין בכל מה שהוא הביא. אני שלחתי לו 200. מה עשינו? במקום לעשות שלום, עשינו מלחמה. אתה צריך לשלוח מנות במטרה שאני לא רוצה חזרה. ואם הוא שלח חזרה, הוא אחסן מן בלש, כל מה שהוא שלח זה, וואו, בכלל לא ציפיתי. אוקיי. עוד דבר, שכאלה שולחים מנות למי? רק לחברים שלהם. אני אומר, רבותיי, תשלח מנות למישהו שאתה לא בקשר, למישהו שאתה הרבה זמן לא מדבר איתו, מישהו שאתה, איך קוראים לזה ברחוב ברוגז, תשלח לו מנות, אני אשלח לו רע, נחברים אני אשלח לו. אח שלי, זה התיקון הגדול של פורים. תשלח מנות לנכון לו, מי שלא נכון ליבו איתו, תשלח לו. תחדש את הקשר, תרפא. יש לך גיסה, אשתך יש לה גיסה, יש לך גיס, יש לך חמות, חם, רותח, לא יודע מי זה. דוד שלך, סבא שלך, אבא שלך, לא יודע מי. שלח! כתוב מכתב יפה! אני רוצה לספר לכם סיפור בזה, אני אסיים. ביהוד, היה אחד, קראו לו אברהם. היה מגיע לשיעורים שנים, היה יושב. רבותיי, הוא היה ראשון מגיע והיה יושב ככה, דרוך, היה יושב עם עת, מחברת, כותב את כל השיעור. והנה, יום אחד דיברתי על זה. מה שאני אומר לכם פה, בהלכות לפני השיעור, אז הוא מרים אצבע, אומר לי הרב, אתה רציני? אמרתי לו מאוד. אני תשמע, יש לי אשתי אחות. הם כבר 8 שנים בכסח, 7-8 שנים. הם לא מראות אחד מהשני, היא גרה בחיפה. מה, אתה רוצה להגיד לי שיש עניין שאנחנו נשלח לה משלוח מנות? אמרתי לו, בוודאי. זה המצווה הכי גדולה. אדם חיים, אתה רוצה משלוח מנות מהודר? אין למעלה מזה. מה? היא לא תקבל את זה, היא תצעק עלינו, היא תסנא אותנו, היא תזרוק את זה בפח. אמרתי לו, אתה טועה. אתה לא מאמין. בתוך הלב היא אוהבת את אחותך, את אחותה, ובחותך בתוך הלב אוהבת, אז אחותה, אין מה לעשות. רק הכסח נשאר, יש יצר הרע באוויר. בואו נשבור את הקרח, נגזור את המתח הזה, פאף, נצנן את הקרח, וואו, בוא הנה, היא אוהבת אותי, שלח. לא, אמרתי לו, תשלח, בשבוע הבא אתה תבוא ותסתלבט עליי בשיעור, תגיד איך אכלתם אותה. שלח, בוא נעשה ניסיון. טוב, חיכינו לשבוע הבא, עבר פורים, הוא נכנס לשיעור. הרב! אמרתי לו, אני רוצה שכולם ישמעו. תקום, דבר. כן, אמר לי הרב, לקחנו משלוח, עשינו אונייה, ומילינו אותה בכל מיני תחמושת, בכל מיני דברים טובים, וכתבה אשתי מכתב. ושלחה את זה לחיפה. וזה הגיע לחיפה, ואחותה התקשרה, ושתיהם בחרו בטלפון. והם בחרו ובחרו ובחרו, וזאת ביקשה סליחה, וזאת אמרה, אני אשמה, זאת אומרת, אני אשמה, הרב, אתה לא מבין, אני לא האמנתי שזה יכול לקרות. אמר לי, ועכשיו? כל יום הייתי בא הביתה, הייתי רואה את אשתי. עכשיו היא כל יום מדברת עם אחותה, אני לא יודע אם זה היה טוב. כל יום מדברת איתה. אמרתי לו, אתה רואה? אבל תדעו לכם, אנשים כל הזמן חוששים כשהם רבים לגשת, כי כל אחד בטוח שהתגובה של השני תהיה, לא, זה ממש לא נכון, שטויות, זה יצר הרע. ידע לך, לא יכול לקרות שום דבר רע מדבר טוב, בחיים לא. ולכן רבותיי, נכון, יש בעולם הזה דברים שהם מוכרחים לנו לעשות אותם, אתה מוכרח, הכרח לא ישובח ולא יגון, יש מותרות שצריך להתעסק איתם, נכון. שעור מלח וסרבנות, זה מיותם יפה ורובם קשה, אני צריך. צריך לאכול, צריך לשתות, צריך גם עד רבה, דירה נעה, מרחבת דעתו של אדם, אין לי בעיה. תדע איפה לשים את הדגש, איפה לשים את האצבע, לא כמו המן הטיפש הזה. הוא שם את הדגש שלו על השטויות החיצוניות,
ובסוף, ראיתם, תלו אותו לייבוש. הלך לעזאזל, לא נשאר ממנו כלום. וזה כל הרשעים, בכל הדורות כולם. אותם אנשים שידעו להוריד את הראש, הגמרא מספרת במסכת יבמות, סוף מסכת יבמות, מעשה בתלמיד חכם אחד, דומנו, מי זה? רבי עקיבא, שהיה בים, וטבע בים, רבי עקיבא טבע בים. ופתאום אני רואה אותו יוצא לחוף, אמרתי לו, בני, איך ניצול את המים הסוער הזה? אמר לו, כל גל וגל שבא נענעתי לו בראשי. אתם יודעים, שבין אנשים שטובעים בים, מטבע הדברים אדם צף. אתם יודעים למה אדם טובע? כי האדם מתנגד למים. אתה לא תתנגד, אתה תצוף. אתה מתחיל להתנגד, מתחיל לאבד השתנות, אז אתה טובע. זאת אומרת, אם אנחנו מתנגדים למציאות, אז מתחילים הבעיות. שאתה את הכל גל וגל גנדים, הכל טוב, כן, הלאה, נקסט, הלאה, טוב. שכל משבריך וגניך הלאה יעבר. בסופו של דבר, ידידי, אתה תגיע לחוף יפתחים. זו העבודה שלנו. לחיות באמונה, לחיות עם תקווה, לחיות עם ביטחון, ולדעת ששום דבר לא קורה במקרה, אשר קרחה בדרך. אין מקרים בעולם הזה. יש כאן בעל הבית שהוא מבסט והוא מכוון את הדרך של כל אחד ואחד מאיתנו, מהשם מצעדי גבר קוננו אל אשר יחפוץ יתנו. זה לך, הדרך שלך מדויקת. לא סתם פגשת איש פלוני ולא איש שלמה, הכל מדויק. עד להפלין. הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו. נזכה באמת להתחזק בתורה ויראת שמיים תורה, שנזכה לפורים שמח. עזרת השם יתברך שבאמת, ונהפוך הוא. שהכל יתהפך עלינו לטובה, והכל ישראל. הכל לטובה, רק טוב, רק טוב. ונהפוך הוא, אשר ישלטו היהודים הם בשונאיהם. שונאיהם הגשמיים והרוחניים גם יחד. נזכה בעזרת השם להתגבר על היצר הרע, הצר הצורר שמפריע לנו בעבודת השם. אותו אחד ששם לנו מסכים, מסתיר לנו את האבא שבשמיים. שנזכה תמיד לראות את העיניים שלנו, תמיד. והיו עיני וליבי שם כל הימים. אותה אני חוזר עוד פעם ואומר לציבור היקר והקדוש. אחים יקרים. כל אחד מכם יבוא לעזרת השם בגיבורים. זכר למחצית השקל, קרבנו, לעזור. שלך, של החוליות שלך, של אחים שלך. אורך, בקריך, ידידיך, תעזור. רבותיי, זה לא דבר שקורה בכל יום שיש כזה דבר שאפשר לעזור. פעם בשנה לתת את המתנה הזאת, ותדעו לכם, אשרי אותו אדם שאשרי משכיל אל דל, צריך להיות משכיל, לדעת איפה להשקיע את הכסף. יש אנשים אני מדבר איתם, מה עם החצי השקל? נתתי לבית הכנסת. רק לגלות לכם סוד, רבותיי. מי שנותן כסף לבית הכנסת, תרומות כאלה, ידע לעצמו, הפלא יועץ כותב שהוא כאילו זרק את הכסף שלו על פח. כך אומר הפלא יועץ. מה אתה נותן כסף לבית כנסת? הוא מדבר על בתי כנסת שלא של אנשים שבאמת עושים שיעורי תורה וכו'. הם עושים שיעורי תורה זה משהו אחר. אבל בתי כנסת, רבותיי, אני מכיר ביהוד ובעוד מקומות, יש להם בחשבון הבנק 3 מיליון, 4 מיליון. מה הם עושים עם זה? כלום. מכניסים עוד הכנסות, יש להם אולם, כל שבת יש איזה אירועים, לוקחים כסף, עליות לתורה, כיפור בכלל וראש שנה, ים של כסף, וזה הכל חשבון בבנק, 3 מיליון, 4 מיליון, מה עושים עם זה? אמרו להם, פעם תעשו שיעורי תורה, תבואו אחים, מה זה עולה הרבה כסף? אבל יש לכם מיליונים, תעשו, בשביל מה הביאו לכם כסף? זה הזיה, כסף הולך לפח. ואחד שמשקיע רבותיי במקומות כאלה של תורה ויראת שמיים, וכך כתוב שמחצה שקל ילך לטובת תורה, כי בזמן שאין בית מקדש קיים היה קורבנות, בלבנות הרבה של מקדש, מי מכפר על האדם? על לימוד תורה, שמיום שחרב בית המקדש נקשבו בעולמו אל הדלת דמות של הלכה בלבד, אוהב השם משכנו ציון כל שערי ירושלים, שערים מצוינים בהלכה, זה דבר גדול ועצום. אז כל אחד צריך לדעת, בפרט פה זה לא סתם מקום של תורה. רבותיי, לראות את האברכים פה ואת הבחורים לומדים, זה מרנין את הלב, מי שיסתכל יראה. אני אומר לכם, אני עושה להם מבחנים עכשיו על שולחן ערוך, בחורים שהיו ברחובות, היום הם אברכים. אתה מסתכל על המבחן שלהם, רבותיי, זה לא נופל ממבחנים של ישיבות הכי גדולות, ואני עושה להם מבחנים מסובכים, בכוונה אני מקשה. זה פלא פלאות, אנשים כולם קיבלו 100, אתם משתגעים, איזה תשובות, שולחן ערוך ובית יוסף וראשונים ואחרונים, פלא פלאות, עד לפרטים האחרונים. זה מדהים, לראות את זה רבותיי, זה אנשים שיהיו מסתובבים ברחובות, זה הצלת נפשות של ממש, וכל מה שאנחנו עושים מסביב, זה הכל הצלת נפשות של ממש, זה גם כל מה, כמו שיש מסביבנו, זה הישיבה, וזה הכולל, וזה הדיסקים, וזה האתר שלנו, וזה העלונים, וזה, איך קוראים לזה, השיעורים האלה, איך קוראים לזה, המדרשיות שלנו, זה רבותיי, הכל מסתכם בהרבה הרבה כספים, ומשתבח שמו לעד, הוא שולח, מי יזכה להיות? הצינור? אם הזכית זה אתה תהיה. אז זו זכות של כל אחד מאיתנו, ואני אומר שכל אחד יעשה מאמץ לא רק למחצית השקל, אלא גם מתנות לאביונים. רבותיי, משחררים לך מהראש את הכאב ראש הזה ביום פורים. אתה נותן לנו, ואתה ממנה אותי שליח, שאני אתן את זה לעובדים ביום פורים, ויש לך שקט. ואז אנחנו ביום פורים, בעזרת השם, דואגים לתת את זה לאנשים. רבותיי, שאני אומר לכם, רובם... מהם זה אנשים שאנשים בכלל יכול להיות שכן דלת לידו ובכלל לא יודע שהמצב שלו קשה. אבל אני מכיר אותם באשר הם מגלים לי את ליבם ואני יודע את מצבם. אני אומר לכם, יש פה אנשים פה יושבים שיש להם חבר שהוא פה,
שהוא מסתובב איתכם, ואתם לא יודעים את מצבו. אני בא נותן לו את זה באור פנים, הוא מקבל הרב, תודה רבה, החיית אותי, אני לא ידעתי מה לעשות עם עצמי. זה קורה כל שנה. וברוך השם, עוד מעט גם בפסח, אל תדאג, עוד מעט נקרא לכם עוד פעם, לדעתי מחד לפסחה. לדעתי, כל הרגע באים לכם שחתת לכיס, אל תדאג, אנחנו חוזרים. זה תכף השוב אנחנו עושים. אבל אין מה לעשות, זה הגאולה שלנו, אנחנו תלויים בצדקות, אין מה לעשות. לכן אני אומר, כל אחד יעשה מאמץ, ואני אומר, לא לעשות מתנות לאביונים כמו הפשט, כמו הדבר הפשוט, שזה יוצא מדי חובה גם בשווה פרוטה. אתה לא רוצה שהקדוש ברוך הוא ייתן לך משהו שיוצא ידי חובה, נכון? אתה רוצה לקבל משכורת טובה. השם יוצא ידי חובה, גם לתת לך משכורת של 1,200 שקל של אברך, מה? יוצא ידי חובה, לא? אתה רוצה למעלה מזה, גם אתה תעשה למעלה מזה. תעשה לפני משורת הדין, גם יתחיל לעשות משורת הדין. זה מעלה גדולה שאתה מדין סכום של סעודה לכל לוויון. 30 שקלים לכל לוויון. מתנות, שתי מתנות לשני לוויונים, סך הכל כל בן אדם 60 שקל. אתה 60, אשתך 60. אנחנו נותנים כביכול לכל לוויון 30 ממה שאתה נתת, ויש לך זכות גדולה. זכית, אתה קיימת את המצוות בידור, ואתה יושב לך בשקט. לכן אני אומר, רבותי, כל אחד יעשה מאמץ, ובעזרת השם יתברך, בורא עולם יהיה איתנו. רבותי, יצא לנו בסייעתא דשמיא במכון הוצאה לאור שלנו, שנקרא זר זהב, כל כך יפה, לוח ברכות חדש, ממש רבותיי, מאיר עיניים, הקודם היה עם אותיות קטנות ושונה, בעדף אחר, הכל ממש אחר ויפה, אז כל אחד יכול לזכות ולזכות ממש, היה פה עבודה גדולה, שיברי רב שמואל ישב על זה הרבה, ביחד איתי גם כן, ובדקנו כל מיני דברים שגם בזמן האחרון היה בהם כל מיני שינויים בהלכה, מה מבחים ראשונה, בחר ראשונה ואחרונה, ממש מדויק ומדוקדק להפליא. אז כל אחד יכול לזכות בזה, לקחת לקחת ולזכות גם אחרים. סך הכל 5 שקלים לאחד כזה, יכול לקחת ולתת לאחרים. תוך המשלוח מנות, זה מתנה גדולה, אני אגיד לכם. יש בעיה בהלכה. אדם ששולח לחבר שלו משלוח מנות והוא לא מברך, הרי יש בעיה לתת אוכל לבן אדם שלא מברך, שולחן ערוך מפורש, אסור. אז יש פטנט שעושים, כאלה מה הם עושים, מפקירים את המשלוח מנות. אם הפקרת, לא יצאת לך משלוח מנות, כי זה לא שלך. אז יש כאלה מה עושים, יש פטנט, תכתוב לו שם למעלה. יש סגולה, אני אמרתי תמיד, זה הפטנט הכי טוב. יש עם סגולה, כולם, תגיד סגולה לברך, כולם יברכו. סגולה. ויתם לי סגולה מכל העמים, אנחנו עם סגולה. אז תגיד לו סגולה, ביום פורים לברך על זה מזונות, ועל זה אדמה, ועל זה, כל המשפחה יעמדו ויברכו. ותשים להם בנוסף לזה, לוח ברכות בפנים. תגיד, בוא נע, הוא הביא לי פה גם הוראות הכנה, תראה, גם מה מברכים, איך מברכים, הכל כתוב פה. אז הכל בסדר. אז הנה אנחנו יכולים לזכות רבותיי לדבר גדול ועצום. אולי מתוך זה יהודי, בעזרת השם, יתחיל בכלל לברך. יגיד לי, זה יופי, מה מברכים על זה, בוא. מה כתוב על גבינה? גלידה, אני חייב גלידה עכשיו. עכשיו, מה מברכים על גבינה? אני חייב גבינה, אני רוצה לעשות את זה. זה, אני אומר לכם, זה דברים שעובדים. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו. בעזרת השם, בליל פורים, רבותיי, יש פה תשעה פורים. עושים כמו כל שנה, מביאים זמר, הבחורים, וגם אנחנו העדפנו, גם פעם שקודמת שעשינו את זה, זה הרבה יותר נעים, עוקדים, בא, הרווה שהדפק המוח. אז אנחנו כבר עושים את זה, ובמושב זקנים יעלינו, כבר יושבים, יש שולחן, רוקדים, שרים, שמחים, יש מוזיקה שלנו, אתם יודעים, יש לנו את המערכת הגדולה, ובעזרת השם יש גם דברי תורה, גם סיום מסכת, בעזרת השם יתברך, בלי נדר, גם אני בלי נדר יעשה סיום מסכת מגילה, הרב שמואל גם יעשה סיום מסכת. מה יותר טוב מזה? זה הזמן. ותדעו לכם, שכתוב בספרים, שבפורים, רבי חיים פלאצ'י אומר בכלל, מי שעוסק בתורה בין מגילה למגילה, איזה זכויות, איזה הצלת נפשות. וכתוב שמי שילמד בשעה קודם המגילה, אז דבר גדול, למה? בגלל שבעולם חסר תורה, הרבה לא לומדים תורה. אתם יודעים שהיו צדיקים שלמדו, יודעים, היה הגאון מווילנה, עליו השלום, רבי גמליאל ירמיהו מווילנה, פעם אחת הוא ישב בבית המדרש, נכנס בחור בן 18, הגאון מווילנה עמד לפניו. הגאון מווילנה עומד לילד בן 18, בחור! הרב, מה? הוא היה בחור בנה. אמר לו, תגיד לי, מה אתה עשית ביום זה וזה, בשעה זה וזה? אמר לו, ישבתי ולמדתי כל הלילה. אמר לו, תדע לך, כשאתה למדת, היה חסר בעולם רגע התורה, העולם כמעט חזר לטוב ובוא, אתה החזקת אותו, אז איך אני לא יעמוד לפניך? כך אמר לו הגר"א. הגאון מווילנה רואה את זה, אני לא רואה. אמר לו ככה. אתם יודעים מה שזה? כמדומני שרבי ישראל מרוז'ין, כמדומני זה הוא היה. מי זה היה? זה שאבא שלו למד כל הלילה ואמרו לו שבזכות זה הוא החזיק את העולם. היו כמה כאלה, זה פילי פלאות, אז אדם יכול לזכות באמת בימים האלה לזה, ותדעו לכם רבותיי, כל הפושט יד נותנים לו בפורים, וגם אצל הקדוש ברוך הוא, תפילות, בקשות מהבורא יתברך, בלילה בפרט, אחרי חצות לילה או אחרי עלות השחר, זה שעות של רצון גדולות, מי שרוצה להתפלל לזכות לישועות,
זה הזמן, בעולם יהיה איתנו, יקבל תפילותינו ורצון, נותן לנו ישועה גדולה, שם שעשה ניסים לבותינו, ואם הזמן זה יעשה, אימנו ניסים ונפלאות, ויראינו בקצב פלאות, אמן כן יהי רצון.